טוב, אז אני אפתח ואני אומר שאני הומוסקסואל. גבר הנמשך לבן מינו נקרא הומוסקסואל, או בלשון הדיבור הומו. לעומת גבר הנמשך לאישה שנקרא הטרוסקסואל, או בלשון הדיבור סטרייט. המילה הומצאה על ידי ציבור ההומואים והלסביות, למרות שבמקורה היא הייתה כינוי גנאי פוגעני. בשנים האחרונות אומץ המונח גם בתקשורת ובעיתונות הכללית, וכיום נמצאת המילה בשימוש נרחב בעברית הישראלית. לעתים קרובות משתמשים במילה הומו לתרגום המילה גיי מאנגלית, כשמדובר בגבר. בלשון הדיבור היא עדיין משמשת לפעמים גם כעלבון או כללה, בהתחשב בדובר ובצורה שבה היא נאמרת. הומוסקסואליות אינה ממוקדת באנשים שעברו חוויות חריגות בילדותם, אף לא הוכח כי לחוויות חריגות בילדות יש קשר לגיבוש נטייה מינית הומוסקסואלית. בדומה לכך שהטרוסקסואליות אינה ממוקדת בחוויות רגילות בילדות, כלומר לא כל מי שהילדות שלו הייתה נורמטיבית יהיה סטרייט, ולא כל מי שהילדות שלו הייתה קשה יהיה גיי. ב5 באוגוסט 2009 פרסמה האגודה האמריקנית לפסיכולוגיה החלטה הגורסת שיש להימנע לחלוטין מהצעת טיפולים לשינוי הנטייה המינית של המטופל באמצעות טיפולי המרה או כל שיטה אחרת. המונח הומופוביה מתאר סלידה, רתיעה ופחד, חסר היגיון מהומוסקסואלים ולסביות. אפשרויות העומדות בפני זוגות הטרוסקסואלים כגון אימוץ ילדי בני הזוג, אימוץ כזוג והיעזרות באם פונדקאית עדיין אינם זמינים לזוגות גברים ולזוגות נשים. נושא זה נמצא במרכז המאבק הציבורי של הקהילה ההומו-לסבית. דגל הגאווה בששת צבעי הקשת הוא אחד הסמלים הידועים של תנועת השחרור של ההומוסקסואלים, הלסביות, הטרנסג'נדרים והביסקסואלים. צבעוניותו מסמלת את ערכי הרבגוניות והסובלנות שהוא בא לקדם. הוא נקרא כך משום שנועד לבטא תחושת ערך עצמי, כלומר גאווה, שהומוסקסואלים, לסביות וטרנסג'נדרים הרגישו כי נשללה מהם, על שום היותם שונים בנטייתם המינית או בזהותם המגדרית. עמדתם של ההומוסקסואלים והלסביות בישראל בחברה ובמשפט עבר שינויים בשנים האחרונות. מבחינת חוק, אין שוני בין קיום יחסי מין הטרוסקסואלים או הומוסקסואלים. כמו כן, בני זוג מאותו המין זוכים לכל הזכויות הפיננסיות להם זוכים ידועים בציבור סטרייטים. הומוסקסואלים ולסביות זוכים ליחס שוויוני בצבא ובמקומות העבודה. כמו כן, זוגות בני אותו מין שהתחתנו בחו"ל יכולים להירשם במרשם האוכלוסין בארץ. עם זאת, הומוסקסואלים ולסביות אינם נהנים עדיין משוויון זכויות חוקי מלא, והם נלחמים על מקומם בחברה.